שלום, הגעתם לאינטרסנטים, הפודקאסט הכלכלי היומי של דה מרקר. היום יום שלישי, היום ה-375 לפרוץ המלחמה. בעזה ישנם עדיין 101 חטופים, באולפן אני הפעם לבד, איתן אבריאל. אז לאחר שנחשפנו השבוע בכאב רב ובמחיר של הרבה הרוגים ופצועים, לסכנה של כתב"מים מתאבדים שמשוגרים בקבוצות או בזוגות, טוען הבוקר עיתון הפייננשל טיימס בכותרת הראשית שלו על אתגר מטריד נוסף. הולך ומתפתח בצהל, מחזור חמור במיירטים עבור מערכת ההגנה האווירית. לטענתם, זו הסיבה אולי מדוע ארצות הברית שלחה לישראל מערכות אמריקאיות להתמודדות עם טילים בליסטיים, וזו גם אולי הסיבה להסכמה של ישראל לשורה של דרישות מארצות הברית, כמו שלא להפציץ את בירות ולהימנע מלהפציץ מתקני גרעין או מתקני נפט. אנחנו נדבר עם פיני יוגמן, לשעבר ראש חטיבת ההגנה האווירית ברפאל, תת אלוף במילואים. הוא גם נבחר לשים משואה ביום העצמאות בשל ההישגים והתרומה שלו לקו ההגנה מפני האיומים האוויריים. והנה משהו אזוטרי בימים אלה, שנראה לחלוטין לא קשור אלינו, אלא שהוא לתפיסתי בדיוק, אבל בדיוק, הבעיה הכי גדולה של מדינת ישראל, והסכנה הכי גדולה לקיום שלה. האקדמיה המלכותית השוודית למדעים הכריזה אתמול על זוכי פרס הנובל לכלכלה לשנת 2024, והפרופסורים המאושרים הפעם שהתחלקו בפרס של מיליון דולר הם דארון אסמוגלו וסיימון ג'ונסון, שניהם מאוניברסיטת MIT, זה המוסד שבו למד בנימין נתניהו וגם זה קשור לסיפור, וגם ג'יימס רובינסון מאוניברסיטת שיקגו. העניין הוא שהמחקרים של שלושת הכלכלנים הם בתחום של התפקיד של המוסדות, בתי המשפט, שומרי הסף, שלטון החוק וגם הנורמות הציבוריות בהצלחה הכלכלית של מדינות. הם האנשים שהוכיחו שמוסדות חזקים, בדיוק המוסדות שנתניהו והקואליציה שלו מחלישים במרץ בשנתיים האחרונות, הם קריטיים לצמיחה ולרמת חיים של האזרחים. אנחנו נדבר עם הכלכלן פרופסור יוסי זעירה, שמכיר ועבד יחד עם דארון אסמוגלו, חתן השמחה, והוא יספר לנו עליו. כידוע, הביטחון צריך כלכלה טובה, והכלכלה חייבת ביטחון חזק, וזו הסיבה מדוע דוח הביניים שהגישה השבוע ועדת נגל, הוועדה ששוקדת על אפיון תקציב הביטחון לעשר שנים הקרובות, הוא כל כך חשוב. הבעיה היא שבישראל של 2024 וממשלת נתניהו, הכל פוליטי. כך שבמקום לפעול לגיוס רחב של צעירים, הוועדה מציעה את הערכת השירות הצבאי והוספת ימי מילואים, שהם יקרים פי כמה לכלכלה ולמשק, ובוודאי שאינם מוסריים. אנחנו נדבר על הדוח הזה עם השותף שלי, הפעם מהבית, סמי פרץ. ולסיום, הנה משהו שמעניין פחות או יותר חצי מהעובדים במדינה, בוודאי בענפי ההייטק. רכב ליסינג מהעבודה הוא כבר לא הבוננזה שהיה בעבר, ולמעשה הוא כמעט לא כדאי, ולכן לאט לאט התופעה הזו של רכב חברה הולכת ונעלמת. שווי השימוש זינק, על הסטארט-אפיסטים זה כבר לא עושה רושם, ולחברות כבר פשוט אין כוח להתעסק עם לקחת את ה... אוטו של המנכ״ל להעביר טסט כפי שהיה בעבר. אז לאן הולך ענף הליסינג ומה קורה במקומו? אנחנו נדבר עם כתב הרכב שלנו, דניאל שמיל. אנחנו מתחילים. שלום סמי פרץ. שלום איתן אבריאל. היום לא הייתי באולפן, אתה מתמקד בבדיקה וחקירה של כמה וכמה נושאים כדי לכתוב עליהם ליתרונים ולאתרים שלנו. אני רוצה לדבר איתך על אותה ועדה שהזכרנו פה לא פעם ולא פעמיים, ועדת נגל, שעוסקת בתכנון תקציב הביטחון לעשר השנים הבאות. זה הכל מתחבר כמובן גם לדיון הכלכלי וגם לדיון הביטחוני. והשאלה היא בסופו של דבר, אם יש לה את הכלים לבצע עבודה כמו שצריך, או שבסופו של דבר היא תכלס מקבלת הנחיות מהצבא, תביאו לי ככה וככה כסף ותעזבו אותי מפוליטיקה. קודם כל צריך להגיד שלצבא יש דרישות באמת אסטרונומיות. הצבא דרש תוספת של משהו כמו 40 מיליארד שקל בשנה, ואין ספור פרויקטים והצטיידות ורכש ומה לא. והוועדה מהבחינה הזו לא זורמת עם הדרישה הזו. היא מבינה את המשמעות של הגדלה של 40 מיליארד שקל בשנה. זה אומר שצטרכו פה לעלות מיסים ולהביא גזרות הרבה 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 מעבר למה שאפילו עכשיו מתכננים. בסדר, אבל הצבא בטח זרק איזה מספר רחוק בידיעה שהולכים פה להתמקח כמו בשוק ונסגור באמצע או משהו כזה. כן, לא, אבל אני אגיד לך מה. אנחנו במהלך השנים, יש לנו הרבה מאוד ביקורת על נושא של תקציב הביטחון, אבל אנחנו למעשה כאזרחים, למרות שהיה לנו איזה רקע צבאי כלשהו, אנחנו לא יודעים להגיד כמה מיירטים הצבא צריך, וכמה נגמשים, וכמה מטוסים, וכמה מסוקים. אין לנו מושג בדברים האלה, אנחנו לא יודעים, פשוט לא יודעים. אבל אנחנו כן יודעים להסתכל על היבטי ניהול כוח האדם, כי אנחנו מסתכלים על מערכות ציבוריות אחרות, ואנחנו רואים איך הדברים קורים.
עכשיו, אנחנו נמצאים במציאות ביטחונית חמורה מאוד החל מהשבעה באוקטובר, שבה נהרגו למעלה מ-700 חיילים, נפצעו אלפי חיילים, נגרעו מהמצבה עוד רבים אחרים מכל מיני סיבות, והצרכים הביטחוניים גדלו מאוד. והוועדה צריכה לתת המלצות בשלל נושאים, גם בנושאים של הצטיידות ורכש ומיירטים ופרויקטים כאלה ואחרים, אבל גם בנושא של כוח אדם. עכשיו, קודם כל צריך להגיד איזה נקודת עברה מעניינת. משום מה החליטו בלשכת ראש הממשלה שההמלצות המניים של הוועדה שהוגשו להם השבוע, הן חסויות, הן מסווגות. מסווגות. למה מסווגות? בנושא כוח האדם, שזה באמת דבר שאפשר לדבר עליו. משום שלא נוח לראש הממשלה כרגע שידברו על הפיל שבחדר. והפיל שבחדר הוא גיוס החרדים. צריך להגיד שלצבא יש דרישות כוח אדם מאוד מאוד גדולות, אין מה לעשות, אתה צריך עוד תוספת של, יודע מה, 15 גדודים, גם בגלל שנגרעו וגם בגלל הצרכים שגדלו, וכולם שוברים את הראש, איך משיגים אותם? אז בשלב ראשון אומרים, טוב, מעריכים את שירות הסדיר מ-32 חודשים ל-36 חודשים. כלומר, מחזירים אותו לשלוש שנים. כן, כמו שאנחנו היינו. בדיוק, ודבר שני, מעריכים מאוד את שירות המילואים, עד כדי כמעט פי שלושה ממה שהיה בשנים רגילות, ודוחים את גיל הפרישה ממילואים בשנה אחת, ולדברים האלה יש משמעות כלכלית אדירה, זה פשוט עולה הרבה יותר למשק, זה מעכב את היציאה לעבודה, זה שולף משוק העבודה אנשים שנמצאים בתפקידים בעלי תרומה ותפוקה מאוד מאוד גדולה לתוצר, ודבר אחד הם לא עושים, הם החליטו שהם לא ממליצים על גיוס החרדים לצבא, למרות שכל חברי הוועדה חושבים שזה דבר נכון, אבל הם החליטו שהם לא רוצים לעשות חיים קשים למערכת הפוליטית שמינתה אותם, ראש הממשלה, ולכן הם אומרים, אנחנו לא מתעסקים בזה, זה נושא פוליטי, אבל הרבה לפני שזה נושא פוליטי, אנחנו יודעים שזה נושא כלכלי, כלומר אנחנו יודעים שמי שמתגייס לצבא, רוכש ידע ורוכש מיומנות ורוכש ניסיון כלשהו, ואחרי זה הרבה יותר קל לו להשתלב בשוק העבודה. אנחנו יודעים שאם אתה מתגייס בגיל 18, הנזק הכלכלי בלגייס אותך לפני שרכשת מקצוע, לפני שהשתלבת בשוק העבודה, הוא הכי קטן בהשוואה לאנשי מילואים, ולמרות זאת הוועדה עושה פשוט חיים קלים למערכת הפוליטית ולעצמה, ואומרת, בזה אנחנו לא מתעסקים. אבל היא יודעת שהצבא לא יכול להסתדר בלי זה, והיא יודעת שנטל על המילואים זה דבר מאוד מאוד קשה וכבד מבחינה משקית, אז היא באה עם איזשהו רעיון שאומר את הדבר הבא, אנחנו נציע לחיילים שעומדים להשתחרר, לחתום קבע לשנה או שנתיים, וככה אנחנו נבנה יחידות של אנשי קבע, שהן יהיו יחידות לוחמות, קצת דומה למתכונת של משמר הגבול כזה, וככה אנחנו ננסה להרכיב כמה שיותר גדודים של אנשים שיקבלו שכר של 10,000 שקל בחודש, והם יהיו באיזשהו גדוד או באיזושהי חטיבה לוחמת, אולי גם תומכי לחימה, אנשים טכנולוגיים מסביב, אבל זה יהיה במשך שנה או שנתיים, זאת תהיה העבודה שלהם בחיים. שזה בעצם מה שנקרא זחילה לכיוון של צבא מקצועי, צבא שמשלם כסף לאנשים כדי שישרתו בו, ובאותו זמן, באותה נשימה, פותר צעירים אחרים מהרעיון של צבא העם. כלומר, החרדים הם לא חלק מהעם, לפחות לא לצורך שירות צבאי, הם חלק מהעם בכל שאר הדברים האחרים, ודאי בנוגע לישיבה בממשלה ולקבלת תקציבים. יש פה החמצה שהיא פשוט החמצה לדורות. זה לא מתייחס בכלל לבעיה המוסרית, שעבור חלק גדול מהציבור היא הבעיה המרכזית, בן שלי שם את חייו בכפיו כשהוא נדרש להילחם בסדיר ובמילואים, ולעומת זאת החרדים בכלל לא חלק מהסיפור, הם אפילו לא מודעים לסיפור. נכון, נכון, יש פה אפליה, פשוט אפליה בין דם לדם, זה לבוא ולהגיד לחברה המשרתת, שזה חילונים, מסורתיים, דתיים, אתם תשלמו בחייכם, בגופכם, בנפשכם, במשפחותיכם, בקריירה שלכם, בזמן שהחרדים... בכספכם. לא קרה שום דבר, לא קרה שום דבר. זה כמו שאמר אריה דרי, זה כאילו קראו לנו ניסים ונפלאות, הוא אמר. משום מה, כך הוא מנתח את המציאות. והוא גם אומר להם, כן, אנחנו נפתור לכם את הבעיה של הצווים. הבעיה של הצווים. כלומר, הוא קורא לזה שהצבא זקוק לחיילים כדי לנהל מלחמה רב-זירתית, שהוא עצמו שותף לשלוח חיילים אל הקרב, הוא אומר לקהילה שלו, אנחנו נפתור לכם את הבעיה של הצווים. זה בעיה, כן. יש פה חוצפה
חוצפה שלא תאמן, וזה מתאפשר, משום שראש הממשלה הוא גם כן אדם חסר עכבות וחסר מוסר וחסר ערכים, ובנסיבות האלה של המציאות שבה אנחנו נמצאים, לא מעניין אותו. הוא שולח אנשים אל מותם, הוא עושה את זה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, והוא באותה נשימה פותר את החברה החרדית מגיוס בצבא, ורק כדי שממשלתו תשרוד ושהוא יישאר בשלטון, ושזה אולי ישפר את מצבו המשפטי במשפט. אז מה בעצם ועדת נגל מביאה לשולחן? זאת אומרת, היא הייתה אמורה את הנושא הפוליטי, חברתי, המהותי, היא מגלגלת חזרה לפוליטיקאים ולא נוגעת בו. היא גם לא עוזרת בעניין, וכל הרעיון שלה זה באמת להוסיף שנת קבע לחיילים קרביים כדי ליצור עוד 3 גדודים, מה שיעלה הרבה מאוד כסף. אני לא מבין איך זה, אני לא, יכול להיות שזה פותר את הבעיה בטווח המאוד קצר, אבל זה לא נראה כמו תוכנית לטווח ארוך, אם אתה רוצה להוסיף 15-20 גדודים. זה לא מוסיף אנשים, זה רק משאיר אותם בצבא עוד זמן. לא, ברור, גם יש חשש גדול שבמקום להגיד, טוב, אז יהיו פה כמה גדודים של אנשי קבע במקום אנשי מילואים, מה שיקרה זה שיהיה גם אנשי מילואים וגם גדודים של אנשי קבע, ואז יהיה במקום או-או, יהיה גם וגם, ואז כלכלית לא עשינו שום דבר, כלומר בעצם רק הגברנו את העלות הכלכלית, העלינו אותה. הוועדה הזו אמורה לתת איזושהי המלצה, איך להסתכל על כל מיני פרויקטים שהצבא רוצה לקדם, לא יודע מה, לקנות נגמשים, לקנות מיירטים וכדומה, ואיך לנסות להעביר את שנת 2025 בצורה נסבלת מבחינת תקציב המדינה והגרעון, אולי לדחות חלק מהדברים לשנים אחרות, ועדה שבעצם אמורה קצת ככה במאבקים שבין משרד האוצר ומשרד הביטחון, המאבקים המסורתיים האלה, לתת איזשהו ככה מתווה לאיך מסתכלים על השנים הקרובות וצולחים אותם בשלום מבחינה כלכלית, כשהצבא מצליח לקבל את מה שהוא רוצה. אין להם שום יומרה לפתור בעיות קריטיות שהמלחמה הזו מציפה, ואין להם שום יומרה לבוא ולהבהיר גם למערכת הפוליטית, חברים, נפל דבר. נפל דבר, אנשים משרתים 200 ו-300 ימים במילואים, זה לא היה בהיסטוריה של מדינת ישראל. היה במלחמת יום כיפור, חודשים מסוימים, אבל לא היה תקופות כאלה. ואנשים ממשיכים להיקרא למילואים, צו שני וצו שלישי וצו רביעי, ואנשים קורסים תחת הנטל הזה ונשחקים, וההסתכלות של הוועדה היא כאילו, בסדר, אפשר להמשיך עם זה. אפשר להמשיך, זה, אפשר לקרוא את החבל הזה, למשוך אותו עוד ועוד ועוד ועוד, והם לא נותנים דעתם, ואגב, לדעתי גם הצבא לא נותן דעתו, על המשמעות, הרי יכול לבוא הרגע שבו גם אנשים ערכיים, ואנשים שמשרתים, יגידו, נמאס לי. נמאס לי, אני לא רוצה לבוא. בוודאי. אני לא אבוא בפעם הבאה שאתם קוראים לי. זה קורה, רק שזה לא קורה בצורה מאורגנת, ואין הפגנות גדולות. מי שמגיע נכון. להחלטה הזאת, זה למשל אנשים שמחליטים לבדוק אופציות ללכת לגור בחול. בעצם כן, זה מה שקורה. כן, אז זה לגור בחול, וזה השתמטות כזו או אחרת. אני גם יודע שהצבא, מכל מיני אנשים שמנסים להשתמט, כנראה עכשיו הוא לא מנסה להתעמת איתם, כי הוא לא רוצה שיהיה רעש בדבר הזה, הוא לא רוצה שזה יהפוך למשהו המוני, והוא לא רוצה לתת לזה פומבי. אבל מתישהו הדברים האלה התפוצצו, ההסתכלות של הוועדה ושל הממשלה, וגם של הצבא על כל העניין הזה של יש קבוצה ועליה אנחנו שמים את כל הנטל, ואת כל הכובד, ואת כל הסכנות, ואת כל האתגרים, ויש קבוצה של החלוטין פתורה מזה, היא הסתכלות שפשוט היא מידע גם על עיוורון, על קוצר ראוי, כן. אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל פשוט, בוא, עד שאתה מקים ועדה שמסתכלת על העשור קדימה, ונותנת דעתה על כל מיני דברים, אתה לא נותן דעתך על הפיל הזה, הפיל הכל כך גדול וגם שהולך וגדל, כי אנחנו יודעים שהחברה החרדית היא החברה הכי צומחת פה מבחינת ריבוי הטבעי, הוועדה פשוט מתעלמת מהדבר, בעיניי הוא הכי מרכזי, הוא יותר חשוב מהשאלה אם יהיו עוד 30 או עוד 70 נגמשים. מה גם שלא, אנחנו לא יודעים אם זו התשובה הנכונה, אף אחד לא יודע, אבל באמת זה לא עוזר. לי הכי מפריע בסיפור הזה שהאנשים הללו אפילו לא תרחו לבוא ולהגיד, אנחנו מגישים את הדוח תחת מחאה, קיבלנו הנחיה לא להתעסק עם עם הסוגיה של החרדים, עם הפיל שאתה מדבר עליו, אבל אנחנו חושבים שצריך להיות ככה וככה, ובהיעדר הפתרון הזה, אז ככה וככה. זה מרגיז, אתה כבר מרגיש את תרבות השתיקה שהולכת ומשתלטת על
כמעט כל מקום בישראל. אנשים אומרים לך באופן פרטי שדברים צריכים להיות ככה וככה, אבל הם לא מעיזים להגיד את זה באופן ציבורי, דבר מאוד מתסכל. לא, אתה גם מדבר עם האנשים האלה. ודאי, אני מכיר אותם, אני יודע מה הדעות שלהם, את חולקם. והם שולחים אנשים לצבא, והם מבינים את המשמעות של הנטל הכבד הזה, והם מבינים, ואגב, גם בחלקים של מה שנקרא הציונות הדתית, ש... באמת, הרבה מאוד, הציונות הדתית, לא המפלגה, מה שנקרא, המגזר הזה, שולח את בניו למות ולהרג וללחם וכו', והזעם שם לחברה החרדית הולך וגואה בגלל ההשתמטות הזאת, אבל אתה עדיין רואה שהמערכת הפוליטית מצליחה לכופף את כולם ולהשתיק את כולם, בעיניי לא יכול להחזיק מים בתקופה ארוכה, מתישהו הדברים האלה יתפוצצו, לא יודע איך זה יבוא לידי ביטוי, אבל הם בטח יתפוצצו. כן, אני מסכים איתך לחלוטין. והשאלה אם התפוצצו לפני או אחרי שצרות יהיו באמת, באמת גדולות. נחיה ונראה. בהחלט. ביי, תודה. שלום לכלכלן פרופסור יוסי זעירה. שלום וברכה. אני רוצה לדבר איתך על משהו שבימים אלה נראה אזוטרי, ולמעשה כמעט לא מתעסקים איתו בתקשורת, לאור הדברים הבאמת יותר דרמטיים שמתרחשים אצלנו מדי שעה, וזה ההחלטה של האקדמיה הכלכלית בשוודיה להעניק את פרס הנובל לכלכלה השנה, שנת 2024, לשלושה, דארון אסמוגלו, סיימון ג'ונסון וג'יימס רובינסון מאוניברסיטת שיקגו, שני הראשונים, ואולי זה קשור לסיפור במידה מסוימת, הם מאוניברסיטת MIT שבבוסטון, והם קיבלו את הפרס בגין מחקרים שמראים ומוכיחים בצורה, נראה לי, די משכנעת את החשיבות של מוסדות להצלחה כלכלית של מדינות. מוסדות, דהיינו, בית המשפט, שלטון החוק, שומרי הסף, וגם מוסדות נקרא להם חברתיים, כמו באמת הנורמות החברתיות שמקובלות שם, וכנראה שאפשר להוכיח את זה די בקלות. אני יודע שאתה מכיר ועבדת עם דארון אסמוגלו, אז תתחיל לתאר לנו את העבודה שלו ולמה הוא קיבל את הפרס. תגיד לי מה אתה חושב, אבל אני חושב שזה מאוד קשור למה שקורה פה בשנתיים האחרונות בפוליטיקה הישראלית. אני אשמח לדבר על דארון. אני מכיר את דארון מהימים שהוא עשה את הדוקטורט שלו באוניברסיטה הבריטית LSE, London School of Economics, ואחר כך הוא עבר ל-MIT, ובעצם הוא נשאר שם עד היום הזה. אנחנו קשורים דווקא בגלל נושא מחקר אחר, לא זה שהוא קיבל עליו את הפרס, אבל רוב חייו הוא עוסק בקשר שבין שוק העבודה ובין אנשים שונים בשוק העבודה, משכילים יותר ומשכילים פחות, ובין הפיתוחים הטכנולוגיים. ובנושאים האלה גם אני עסקתי, ולכן העבודות שלנו בנושאים רבים יש ביניהם הרבה קשר. בדרך כלל הוועדה לפרס נובל לכלכלה מעדיפה לתת את הפרס לאו דווקא למפעל חיים, אלא למחקר מסוים בעל חשיבות, והוא קיבל את זה על המחקר שבודק את הקשר בין מוסדות ובין צמיחה כלכלית. הטענה שלו היא שלמוסדות יש השפעה גדולה מאוד על הצמיחה הכלכלית, ומעניין מאוד, הטענה הזאת היא כמובן לא טענה חדשה, וטענו אותה גם כלכלנים אחרים, אבל הדרך שבה הוא ושותפיו מצאו כדי להראות את הקשר הזה היא מאוד מעניינת, מפני שהם הסתכלו על ההיסטוריה הקולוניאלית, על השליטה הקולוניאלית של ארצות אירופיות בארצות מתפתחות, והם הראו שיש שתי צורות עיקריות של שליטה קולוניאלית. שיטה אחת היא שיטה שהיא בונה מדינות שהן יותר מערביות בצורתן, כלומר שיש בהם מוסדות יותר דמוקרטיים, יותר ששומרים גם על זכויות הקניין, בעוד שהשיטה השנייה היא שיטה נצלנית שלוקחת ומנצלת את הארצות האלה ולא מאפשרת להם לפתח מוסדות, לא משקיעה במוסדות. ומה שהם הראו שאותם הארצות שבהן ניצלו אותם ולא פיתחו בהם מוסדות, הן ארצות שאחר כך הפכו להיות ארצות לא מפותחות וארצות עניות, בעוד שהארצות שכן התפתחו ושהצליחו להגיע להישגים כלכליים, הן אותן ארצות שבהן הקולוניאליסטים המערבים בנו בהן מוסדות שהם בעלי דומים למוסדות שהתפתחו באירופה.
והדרך הזאת הם מראים שלמוסדות יש באמת השפעה על ההתפתחות הכלכלית. אני תמיד קורא בעבודות האלה דווקא פחות מהסיפור הקולוניאלי, אלא יותר את ההשוואות בין עמים מאוד דומים, לפעמים עמים זהים לחלוטין, שכל אחד הלך בדרכו הפוליטית, נקרא לזה, והתוצאה מאוד מאוד שונה. והדוגמה שתמיד קופצת זה הסיפור של דרום קוריאה וצפון קוריאה. הם באמת מעלים את הסיפור הזה במאמר שלהם, הם באמת מזכירים גם את הסיפור הזה, למרות שרוב המאמר עוסק בסיפור של השלטון הקולוניאלי, כי שם הם מצליחים למצוא נתונים יותר מפורטים, שעוזרים להם יותר להמחיש את, כלומר חשוב להם גם האישוש הסטטיסטי של הטענה, ולא רק למצוא דוגמה אחת, אבל באמת הדוגמה שהם מביאים כדוגמה בודדת, היא הדוגמה של צפון ודרום קוריאה. בעצם במידה מסוימת, השלושה באים בגישה, נקרא לזה, של... אתה יודע, קפלניסטית, של מוחים בקפלן, אולי יותר אלה שהיו לפני המלחמה, בתקופה של ניסיון ההפיכה המשטרית בישראל, אותה מלחמה על הדמוקרטיה בישראל, על שומרי הסף וכן הלאה. זאת אומרת, אפשר להניח שאם השלושה היו חיים בישראל, היית רואה אותם בקפלן? אני לא יודע, אבל אני יודע שבוויכוח שהיה סביב המכתב הכלכלנים, על זה שההפיכה המשטרית, תפגע בכלכלה, השתמשו הרבה בעבודות של אסמוגלו. ואפילו הכלכלנית הראשית לממשלה שפרסמה אז איזושהי תחזית כמותית של בכמה זה יכול לפגוע בצמיחה הכלכלית, הסתמכה על אחד העבודות שלהם שנתנה נתונים יותר כמותיים של האומדן הזה. אז בהחלט העבודות שלהם היו בבסיס החשיבה של הכלכלנים שהתנגדו להפיכה המשטרית בטענה שהפגיעה במוסדות הקיימים תפגע גם בהתגדיל סיכון, כלומר ברגע שאתה מחליש את מערכת המוסדית המשפטית, אתה מגדיל את סיכון ההשקעה בכלכלה, והגדלת הסיכון תפגע מאוד בצמיחה. דרך אגב, הפגיעה של סיכון בצמיחה הכלכלית בישראל קיימת לא רק בגלל המהפכה המשטרית, אלא גם בגלל הסכסוך הישראלי-ערבי, שזה דבר שאני הראיתי בספר שלי, שעצם הסיכון שכרוך בסכסוך, מקטין את התוצר בארץ במשהו בסדר גודל של 26% מהתוצר. כלומר, היינו יכולים להגדיל את התוצר ביותר מרבע, אילולי הסיכון הזה. ככה שבעניין הזה יש פה הצטברות יחד של מחקרים מכיוונים שונים ומארצות שונות. באיזשהו מקום זה מאוד אינטואיטיבי, בטח ההבנה של אם אתה חי בשלום ולא צריך להוציא יותר מדי כספים על נושאים של ביטחון, ואם אתה יוצר כלכלה שבה יש תמריצים לציבור ללכת בצורה הקפיטליסטית הקלאסית ולעבוד, להצליח, להרוויח גם משהו מול האלטרנטיבות האחרות. אבל זה מחזיר אותי לבנימין נתניהו, שלמד ב-MIT באותו מוסד שאחד מזוכי פרס הנובל גם כן מכהן ומלמד בו. למה כשהוא מן הסתם באותו לא אדם טיפש מבין את הדברים האלה ומבין ש פגיעה במוסדות הדמוקרטיים של מדינה, במקרה הזה מדינת ישראל, תפגע בצמיחה שלה. למה לדעתך הוא הלך ועודד וקידם נושאים שפוגעים במוסדות הללו? קודם כל, אני לא חוקר כליות ולב, אז אני לא יודע בדיוק למה נתניהו אומר ועושה מה שהוא עושה, אבל אני תכף יכול לתת איזושהי השערה בעניין. אבל אני רוצה קודם כל להבהיר כמה דברים. ראשית כל, אסמוגלו הוא איש המחלקה לכלכלה, והמחקר שלו הוא מחקר כלכלי טיפוסי. נתניהו לא למד כלכלה ב-MIT, הוא למד מנהל עסקים, שזה לימודים הרבה יותר פרקטיים, שעוסקים פחות בנושאים של צמיחה כלכלית ברמה הלאומית, ויותר עוסקים באיך לנהל עסק ספציפי. למרות שאחד מהשלושה הוא גם פרופסור בבית ספר למנהל עסקים, אבל דבר שני, דארון אסמוגלו וגם ג'ונסון, הגיעו ל-MIT הרבה שנים אחרי שנתניהו סיים את הלימודים, ומדע הכלכלה, כפי שאתה יודע, מתפתח על פני השנים, וידע שיש היום לא בהכרח היה אז. אבל לא בטוח שהוא לקח את הקורס הזה. אבל אפשר להגיד על נתניהו גם את הדבר הבא, שיש לו מערכות שיקולים מורכבות, שהוא שוקל לא רק את ההשפעה של הצעדים האלה על הכלכלה, וצריך לזכור שהמהפכה המשטרית והרצון להחליש את מערכת המשפט,
נבעו בעיקר מהרצון לקדם פעולות של סיפוח שטחים ושל אולי אפילו גירוש פלסטינאים. והדברים האלה כנראה היו חשובים לנתניהו יותר משאלת הכלכלה. יש לו סדרי עדיפויות. אני לא בהכרח מקבל אותה, אבל אני יכול להבין שיכול להיות שזה היה השיקול שלו. שהוא היה מוכן להקריב את רמת הכלכלה ואת רמת החיים בארץ כדי לקדם את סיפוח השטחים של הגדה והרצועה לטובת ישראל. ונניח שזה העניין, האם לא ברור באותה מידה שאם תעשה את זה, תהפוך למדינה אחד, חלשה יותר מבחינה כלכלית, בגין צמיחה יותר חלשה, שתיים, כזו שלא ממהרים להשקיע במשקיעים זרים, ואתה צריך כלכלה חזקה כדי שיהיה לך את הביטחון להתמודד עם אותם אתגרים ביטחוניים שרק עכשיו דיברנו עליהם. זאת אומרת, אתה מנסה לחשוב על מדינה לא דמוקרטית חלשה כלכלית בעולם, היא לא בדיוק זה שזאת שתלך ותוכל לעשות מהלכים, נקרא לזה, פוליטיים, דרמטיים, ולהגן עליהם. איתן, אתה מתפרץ קצת לדלת פתוחה. אני לא שותף לאידיאולוגיה של נתניהו, ואני לא מחזיק בדעותיו. כלומר, אני ניסיתי להבין מדוע הוא עשה את מה שהוא עשה, ושיש לו שיקולים שהם לפעמים שונים מהשיקולים שלך ושלי. אבל בוא נדבר קצת יותר על דארון אסמוגלו, כי הוא חתן השמחה בימינו. בשמחה. רוב עבודתו של דארון היא שהוא לא קיבל עליה פרס נובל, אבל הפרס הוא כמובן מגיע לו על כל פועלו. רוב העבודה שלו קשורה בנושאים שדווקא אני קרוב אליהם יותר, וזה על הקשר בין השוק העבודה והטכנולוגיה. איך הטכנולוגיה מושפעת מצד אחד משוק העבודה, ואיך הטכנולוגיה משפיעה על שוק העבודה. וזה נושאים שגם הוא וגם אני עסקנו בהם רבות, ואנחנו גם מרבים לצטט אחד את השני, כלומר, העבודה שלו היא עבודה באמת חשובה, כלומר, הוא גם הראה איך לפעמים הטכנולוגיה יכולה להגדיל פערים בין אנשים שיש להם שכר השכלה גבוהה יותר והשכלה נמוכה יותר, ומצד שני הוא גם הראה איך בשוק העבודה העלייה של השכר יכולה לעודד פיתוחים של אוטומציה, למשל שאוטומציה יכולה להיות תגובה לזה שהשכר הוא גבוה, ואז מנסים לחפש כל מיני מכונות או מחשבים שיכולים להחליף עובדים בתפקידים שונים. יפה, אז אולי באמת בנקודה הזאת תוכל לעזור לנו, לא יודע אם לענות על השאלה, אבל לפחות להתייחס לסוגיה שמטרידה הרבה מאוד עובדים, שקוראים שהבינה מלאכותית שגילינו בשנה שנתיים האחרונות, יודעת לעשות דברים די מדהימים, ונראה על פניו שהיא יכולה להחליף די בקלות הרבה מאוד עובדים בהרבה מאוד מקצועות, בוודאי עורכי דין או אנשי משפט כאלה ואחרים, אנשים שצריכים לנסח כל מיני טקסטים, ובכלל, אתה יודע, כל מה שקשור למתן שירות לקוחות, נראה שמכונה יכולה לעשות את זה לא פחות טוב מאדם בשר ודם. קודם כל, באמת, דאון כותב הרבה בזמן האחרון דברים שהם קצת תוקפים את השימוש בבינה המלאכותית. וקוראים לסייג אותו, זה מצד אחד. מצד שני, אבל אני חושב שגם הוא יסכים איתי שהחששות מהבינה המלאכותית ומהאוטומציה הם קצת מוגזמים. ואני אתן לך את הטיעון הפשוט ביותר. אילו באמת הטכנולוגיה הזאת הייתה מחליפה את כל העובדים שיש, אז הביקוש לעבודה היה יורד כל כך וקטן כל כך, שהשכר היה כל כך נמוך, שהיה עוד פעם כדאי להעסיק עובדים ולא דווקא מכונות. ולכן סביר להניח שהפתרון יימצא באיזשהו איזון במערכת. כמו שבדרך כלל קורה בתהליכים כלכליים מהסוג הזה. בסדר, אז תודה על החלון הזה על העבודות של דארין אסמוגלו, שבאמת כאמור זכה בפרס נובל אתמול. ואני עדיין מוצא הרבה עניין לחבר את זה למה שאני רואה כסיכון לא פחות מהסיכון הביטחוני של ישראל, במידה וממשיכים לפגוע ולהרוס את המוסדות הדמוקרטיים החברתיים, כי
אני פשוט מסתכל במדינות שבהן זה לא קיים, שאין דמוקרטיה, וזה נראה, זה פשוט נראה כמדינות שאתה אף אחד לא רוצה לחיות בהן. לא, אני מסכים איתך לגמרי, לכן גם אני בזמנו הצטרפתי באמת בהסכמה גדולה למכתב הכלכלנים, מפני שאני חשבתי שהנושא הזה של הסיכון בערעור מערכת המשפט וההחלשתה, תומן בחובו סכנות גדולות לכלכלה הישראלית ולהכנסה של אנשים בישראל, לרבות עובדים בישראל. כלומר, אם יהיה החלשה של ההשקעה בהון פיזי, המשקיעים ימצאו מקום אחר להשקיע את כספם, אבל האנשים שעובדים פה בארץ שיצטרכו לעבוד עם פחות הון, יקבלו שכר יותר נמוך. ולכן זה באינטרס דווקא של אותם אנשים שהם חיים על שכר ברמות הנמוכות יחסית, שהם המצביעים הרבים של נתניהו, ואני חושב שהם פה פוגעים במטה לחמם במובן מסוים. זה דבר אחד. ודבר שני, תרשה לי להגיד לך שאולי של רוב קוראי העיתונים, הענקת פרס נובל לכלכלה זה דבר שהוא זוטר. נכון. אבל בעינינו, האנשים ששייכים לקהילת הכלכלנים, זה אירוע שנתי חשוב. אנחנו כל שנה מייחלים לראות מי יקבל השנה את הפרס. ולשמחתנו, רבים ממקבלי הפרס זה אנשים שאנחנו מכירים טוב. אני למשל מכיר טוב, מכיר את חלק גדול מהם, בוודאי הכרנו טוב למשל את יושע אנגריס, שקיבל לפני כ3 שנים, הוא היה בזמנו כלמעלה מ5 שנים חבר מחלקה באוניברסיטה העברית בירושלים, ותומס סארג'נט, שזכה בפרס נובל לכלכלה בשנת 2011, כתב איתי עבודה משותפת על האינפלציה בישראל. זאת אומרת, בשבילנו הקהילה של הכלכלנים, אנחנו קהילה בינלאומית, אנחנו לא קהילה ישראלית בלבד. אנחנו קהילה בינלאומית, והחדשות האלה הן בשבילנו חדשות שהן תמיד מסעירות וחשובות. טוב, אז מזל טוב על הדבר הזה, תמיד טוב לחייך בתקופה הזאת, ובוא נחליט שנשלח את המאמר של הסמוגלו לשר האוצר בצלאל סמוטריץ', אולי בצירוף של בקבוק וויסקי, בתקווה שיקרא אותו ואולי יחכים מעט. תשמע, בינינו, אם הידע שלו באנגלית, הוא כמו שחשף בנאום אז בארצות הברית, אז יש לי חשש שהוא לא יצליח לקרוא את המאמר עד הסוף. לזה יש צ'אט GPT ובינה מלאכותית. פרופסור יוסי שיר, תודה רבה לך. לא דבר, כל טוב. שלום לפיני יונגמן. שלום, צהריים טובים. תת אלוף במילואים, לשעבר ראש חטיבת ההגנה האווירית בישראל, אתה גם הדלקת משואה ביום העצמאות האחרון, בדיוק סביב הנושא הזה של הגנה מפני התקפות של טילים, כתבמים, רקטות, מטוסים מתאבדים ושאר המרעין בישין שנופלים עלינו בימים אלה במאות מדי יום. אבל אני רוצה להתחיל את השיחה איתך עם הכותרת הראשית של הפיננשל טיימס מלפני שעתיים, פחות או יותר, שנראית, איך נאמר, די מפחידה, והיא לכאורה מהמקורות שלהם, אין לי מושג מאיפה הם השיגו את הדברים הללו. עיתון חשוב בעולם מדווח שיש ומתחיל להתפתח מחסור מאוד משמעותי במיירטים למערכות הישראליות, ואחרי האסון שהיה לנו עם הכתבם של שום, שזה כנראה משהו שקצת יותר קשה להתמודד איתו ביחס לרקטות, אתה שואל את עצמך האם נוכל להגן על עצמנו בחודשים הקרובים, כמו שהצלחנו לעשות לא רע מאז השביעי לאוקטובר לפני שנה. אני מבין את הידיעה הזאת, ואני לחלוטין לא מקבל אותה, מכיוון שאני חושב ש הפרסום היה על בסיס איזשהם ערכות ואנליזות שהם עשו לאור מספר השיגורים או העירותים שהיו, אבל אף אחד מהכתבים שכתב את המצוקה הזאת לכאורה של מיירטים לא מכיר כמה מיירטים היו בסדק, ולמרות שאני יכול לציין שהיו קרוב ל-30 אלף איומים שניסו לפגוע במדינת ישראל במהלך השנה האחרונה, עדיין ארסנל המיירטים הוא מספיק, והוא יכול להימשך עוד לתקופה מספיק ארוכה. נכון שתמיד מערכת הביטחון ומקבלי החלטות מתעדפים את האזורים שמגינים עליהם, וזה תחת הכותרת של כלכלת הקרב. בסוף יש יעדים יותר אסטרטגיים,
יותר מאוימים ויש פחות, זה תמיד נכון, זה לא בגלל מספר המיירטים, אלא זה בגלל פריסת המערכות, ואני חייב לציין כאן שמערך הגנה אווירית הוא פרוס בצורה מתוחה ומלאה, כמו שטיח על פני מדינת ישראל, גם בצורה אופקית וגם בצורה אנכית, הכוונה היא שגם מדינת ישראל בעצם פועלת עם קונספט של הגנה בשכבות, כן. כלומר יש את השכבה הגבוהה ביותר של החץ 3 ואחר כך חץ 2, כלא דוד, כיפת ברזל ומערכות נוספות וגם טילי אוויר אוויר, אם מיירטים מצטרפים כמובן לחגיגה של ההגנה האווירית כנגד כל סוגי האיומים ושותפים, כולם שותפים פעילים והכל מנוהל בנקודה מרכזית אחת על ידי חיל האוויר, אבל אני חושב שאם מדברים על הידיעה הזאת, אני חושב שהיא חסרת אחריות, לא נכון להוציא כזו ידיעה במיוחד שהנתונים האלה לא ידועים, מדינת ישראל מחזיקה את המידע לגבי מספר המיירטים שיש, ואני אומר שיש מספיק, אבל זה מידע שאנחנו מחזיקים כמשהו שקלאסיפייד, כלומר כן. מסווג. נראה טבעי. ולא... כן, אבל ממש לא נמצאים באיזשהו קו שיביא אותנו לתהליך קבלת החלטות אחר, בגלל שיש פער במיירטים. אנחנו עוד לא שם, עוד לא שם בכל המערכות. אם כך, מדוע אנחנו היינו צריכים לבקש מן הסתם ולקבל מהאמריקאים מערכות שלהם להפלה וסיכול של טילים בליסטיים, אותה מערכת צד? מערכת צד פרסה בארץ גם ב-2019, אז זה היה לתרגול. אני חושב שהשילוב שאנחנו כבר למעלה מ-20 שנה מתרגלים, 25 שנה כמעט, עם האמריקאים, עם מערכות התד והפטריות והאיג'יס שמגיע, ספינות איג'יס שמגיעות עם טילי SM3 והמקאמים שלהם וכו', זה משהו שאנחנו מתרגלים כבר למעלה מ-20 שנה, ואני חושב שהפריסה, שאם תהיה ותהיה כנראה פריסה של מערכת תד, כי זה מה שמפורסם, היא בעצם משלימה ומסייעת. מדינת ישראל יכולה להגן על עצמה לבד, אבל יש פה עניין כפול. אחד, עוד מיירטים, עוד צדק ועוד מערכת, שהיא דרך אגב דומה מאוד ליכולות שלה למערכת החץ, היא יכולה לירד גם בתוך האטמוספירה וגם מחוץ לאטמוספירה, ועוד צדק מיירטים ועוד אזור שמשלים את השטיח הזה במרכאות שתיארתי קודם של הפריסה, אבל יש פה אלמנט הרבה יותר חשוב ומשמעותי. בעצם מדינת ישראל מקבלת תמיכה, על ידי כוחות אמריקאים שפורסים פה. יש פה עניין מדיני, פוליטי, בינלאומי, שמערכות אמריקאיות וכוחות אמריקאים, boots on the ground, במדינת ישראל. יש פה השפעה אזורית על כל מי שמסתכל על מדינת ישראל כמשהו שצריך להקוד בו. זה איראן והפרוקסיס וכל הגזרות, אם מסתכלים, זה בעצם 360 מעלות איומים על מדינת ישראל. אז יש פה אלמנט מדיני, פוליטי, בינלאומי, שמשפיע על הסביבה, וזה מעבר לתוספת המבצעית שבעצם עוד מערכת יכולה להוסיף. אבל שוב אני חוזר, מדינת ישראל יודעת להגן על עצמה גם בלי הסיוע האמריקאי. אני חושב שהסיוע האמריקאי חשוב מאוד, מועיל מאוד, משפר ונותן עוד יתירות של מערכות נוספות להגנה, משולבות עם המערכות הישראליות בתיאום מלא, בכישוריות מלאה, עם שליטה מרכזית אחת, אבל ההשפעה, אני חושב, המנוף המדיני הוא לא פחות חשוב. כן, אני מבין את השיקול. תאמר לי, כאיש רפאל לשעבר, אתה לא תיתן תשובה מדויקת, אבל כמה זמן לוקח לייצר מיירט של, נניח, כיפת ברזל, במובן של, האם באמת מפעל כזה יודע לקפוץ מדרגה ולהתחיל מהר לייצר כמות הרבה יותר גדולה? כי... במינימום, אף אחד לא חשב שנלחם בעוצמה הזאת במשך שנה. זה דבר שאפשר להגיד אותו באופן מפורש. ראינו את התחזיות של כמעט כל גוף, כולל גופים ממשלתיים ישראלים, שבהתחלה היו, חשבו שזה נסיים את המלחמה בתחילת 24, אנחנו כמעט בסוף 24, ואף אחד כרגע לא מדבר על סיום קרוב. זה נוגע לתחושה של, באמת, האם יש מספיק חימושים? אני אענה לך, בוא נגיד ככה, קצב הייצור, אם לקחת כדוגמה את כיפת ברזל, אז אני אגיד קצב הייצור יותר גבוה מקצב השיגור. אני אסביר למה אני מתכוון. רפאל
3-4 שעות אחרי תחילת האירועים בשביעי לאוקטובר, בשבת הארוראי, המפעל היה מגויס. זאת אומרת, אנשים הגיעו לעבודה, למקומות העבודה, למפעלי הייצור, לכל אחד מהמקומות באמת שרפאל פעילה בהם, ובאמת, ועברו למוד חירום. עברו למוד חירום, זה אומר שבעצם עברו לעבוד במשמרות וכו'. והמפעל הייצור של הטילים עבד 24/7 ועובד בקצב אחר לגמרי ממה שהיה לפני שנה וחצי. אז אם קצב ייצור מסוים היה לפני שנה וחצי, לפני תחילת המלחמה, תכפיל לפחות בשלוש, לפחות בשלוש, את קצב הייצור, אני אומר לפחות כי זה יותר, את קצב הייצור של המיירטים שאנחנו, שרפאל מייצרת. וזה אולי עונה על חלק מהשאלה. ברגע שיש את כל החומרות שמרכיבות את המיירטים במחסנים ברפאל, מייצרים פשוט בלי לעצור. אנשים עובדים במשמרות וקצבי ייצור הם גבוהים, גם קבלני המשנה של רפאל, כולם פעילים ועובדים באמת בצורה מאוד מכבדת וטובה, באמת להביע הערכה להשקעה של העובדים ברפאל, על ההשקעה שלהם, אין יום, אין לילה. סימני האמברגו ששומעים מצרפת, מגרמניה, מבריטניה, על ציוד ישראלי, על אף שהם מסייגים את זה בציוד שמשמש לרצח עם, שזה באמת איזו הגדרה מאוד ארטילאית, אלה לא דברים שעלולים ליצור צווארי בקבוק באספקה של, כמו שאמרת, חלקים ומערכות נלוות שצריך אותם כדי להשלים טיל מיירט? אני לא מכיר אמברגו על ייצור מערכות הגנה, ולכן אני חושב שבמקרה הזה אין בעיה, אבל גם צריך לזכור, רפאל וכל החברות הביטחוניות, התעשיות הביטחוניות, לא שמות אף פעם את כל הביצים בסל אחד, ותמיד מחלקות את הרכיבים שקונים עבור ייצור מיירטים, בטח ובטח למערכות אסטרטגיות, מחלקים את הייצור לספקים שונים, כך שלא יהיה מצב שאם ספק אחד נופל, בעצם אתה חסר עונים ואתה לא יכול לייצר. ואני חושב ששני הדברים שאמרתי כרגע, גם לגבי האמברגו למערכות הגנה וגם לגבי איך מנהלים תספוקת, שרשרות הספקה, עונה על השאלה שלך במלואה. האמת שכן, אני גם, אתה לא תענה גם על זה, אבל אני משועשע לחשוב במונחים כלכליים, כי בכל זאת דמרקר, שבעצם בקווי ייצור כאלה ובתפוקה כזו, אז גם המחיר השולי של כל טיל אמור לרדת, ואולי להיות נמוך משמעותית מהמספרים ששמענו בזמנו. זה מה שקורה דרך אגב, זה מה שקורה ברגע שמייצרים ומזמינים, ומשרד הביטחון, מנהלת חומה, האמריקאים שמממנים לא מעט מהייצור, ברגע שמזמינים כמויות גדולות, המחיר יורד, אין ספק. כי גם הספקים הם מקבלים הזמנות לייצור כמויות יותר גדולות, מספרים יותר גדולים, אז גם המחיר אצל הספקים יורד, וגם המחיר של המיירטים יורד בסופו של דבר. אז אם הרגעת אותנו קצת בנוגע לכותרות הבוקר מהפיננשל טיימס, בוא תגיד לנו משהו על החשש הנוסף שהיה השבוע, שזה הנושא של אותם כתב"מים מתאבדים ש... היה נראה לרגע לחרדתיים שבינינו, בוא נגיד את זה באיזושהי ציניות מחויכת, שהחיזבאללה מצאו פטנט לשלוח שלושה כאלה, אחד צמוד לשני בשיירה אחת במרחק של 100 מטר אחד מהשני, ואיך שהוא פה המערכות שלנו לא יודעות להתמודד עם הדבר הזה. אמת? זה לא אמת, אבל זה משהו שחייבים לבאר. באמת לא אמת, כי פעם אחת שאנחנו, המערכות שלנו רוכשות מטרה, מגלות מטרה ועוקבות אחריה, אז המטרה הזאת עבר זמנה, זאת אומרת היא מתה, מיירטים אותה, בוא נגיד כך. אבל אני רוצה להסביר משהו וזה מאוד חשוב למי שמקשיב למה שאני אומר. אנחנו במשך עשרות שנים מדברים על האסימטריה. מדינת ישראל מצטיידת ומפעילה מערכות טכנולוגיות מתקדמות, מטוסים מתקדמים, אמל"ח מתקדם, אמצעי לחימה מתקדמים, והצד השני הפסיק לאמן אפילו את הטייסים שלו, ואין לו מטוסים ואין לו ציוד מתקדם, והוא פיתח מערכות כמו טילים בליסטיים ורקטות וכל מיני אמצעים שהם בעצם פשוטים יותר להפעלה, ולא צריך הכשרה של שנתיים בשביל לקבל את הכישורים כדי
להטיס מטוס, אוקיי? האסימטריה היום היא הרבה יותר חזקה. כלומר, גם הצד השני הוריד את הרף הטכנולוגי מטילים שיודעים לתמרן, או טילי שיוט, או טילים בליסטיים, הוריד את הרף למערכות כמו כתבאמים, שפגשנו אותם דרך אגב כבר לפני הרבה מאוד שנים, אני אזכיר במלחמת לבנון הראשונה ב-82, נתקלנו ב-DR3 שאנחנו רואים אותו גם היום, זה כתבאם שהסתובב מעל הכוחות בלבנון וכו', וגם כן מי שירת אותו בסופו של דבר, זה המערכות ההגנה האווירית שהיו אז כמו הוולקן, שכבר לא נמצא בסדק ואנחנו מנסים להחזיר אותו חזרה לסדק הלוחם, תותחים, מערכות תותחים, גם הרבה יותר זול בהפעלה, וגם יודע לטפל באיומים של פעם, כלומר, באיומים של פעם, צריך לטפל במערכות של פעם. אנחנו מפתחים מערכות ומיירטים, שטסים במהירויות היפרסוניות, לטפל באיומים העתידיים, טסים באטמוספיר, מחוץ לאטמוספירה, טסים במהירויות פנטסטיות, מתמרנים ב-80G, והצד השני מפתח את הלואו-טק, שטס במהירות 30 מטר בשנייה, אל מול טילים שטסים במהירויות של אלפי מטרים בשנייה, ואנחנו בעצם מפתחים את המערכות שלנו, ופיתחנו את המערכות שלנו אל מול איומים עתידיים, כאלה שהם טכנולוגיים יותר וכו', ולא פיתחנו את המערכות כנגד כתבאמים. לכן במקרה הזה, ואני אומר לך, כיפת ברזל יודעת ליירט את כל סוגי הכתבאמים, אני כבר אומר את זה, וטילי אוויר אוויר של טייסינו משגרים, יודעים לטפל בכל סוגי הכתבאמים וליירט אותם. הבעיה היא שכתבאם כזה, טס בגובה נמוך מאוד, ויכול להתחמק ממקם. המתכת שיש בו היא בכמות דלה, כך שבעצם השטח חתך מקם הוא קטן יותר וקשה לעקוב אחריו. הם יורדים מתחת לסף של המקמים, יורדים מאוד נמוך, טסים בגובה מאוד נמוך. אז גם לזה יש פתרון, יש פתרון. צריך לפרוס יותר מקמים בתוך המדינה, לא רק כלפי חוץ, אלא פנימה, בתוך המדינה, מקמים זולים וקטנים, שקיימים דרך אגב, קיימים. לפרוס אותם ולהפעיל את הכוחות, ובאמת צריך לשנות קצת את הצורת חשיבה, כי האיומים, כמו שאמרתי בסלוגן, האיומים של פעם צריך לטפל במערכות של פעם. פעם אפילו היו תצפיתנים על הגגות, שהיו מזהים אלמנטים כאלה קטנים, והיו מציינים את זה, ותראה, האישה למשל ביוקנעם, יוקנעם עילית, שראתה או שמעה וראתה את הכתבאם, והתקשרה, היא במרכאות כפולות ומכופלות התצפיתנית הזו שראתה, אז היה צריך לקחת את זה, ולא ככה עובד, ולא ככה עובד את המערכת, אבל אם היו לוקחים את זה בחשבון, ומכניסים את האזור שלשם הכתבאם טס, למיגון, לממדים, או להתגוננות אחרת, אז כנראה שהיינו מונעים את האירוע שהיה בבח גולני. אבל ברמה העקרונית, המערכות שלנו, הן טכנולוגיות מתקדמות מאוד, האסימטריה הלכה בהתעצמה, זאת אומרת, הפער בין הטכנולוגיה הגבוהה מאוד, אל מול הטכנולוגיה המאוד בסיסית, הפער הזה התעצם עם הכניסה של הכתבאמים, פתרונות יש, פתרונות קלים יש, צריך לממש אותם, לשנות את דפוסי העבודה, ואני חושב שמערכת הביטחון, משרד הביטחון, מפאת, חומה, צהל, מערך חיל האוויר, מערך ההגנה האווירית, אין לי ספק, אין לי ספק שיבוא עם פתרונות. אני רוצה להזכיר שב-2006, מלחמת לבנון השנייה, במשך חודש הגרו עלינו 4,000 טילים מלבנון, חיזבאללה, לא הייתה שום מערכת, שום מערכת, שידע לירט את הרקטות והטילים ששוגרו עלינו. וגם היו, גם נזק בגוף, וגם נהרגו אנשים, וגם תשתיות נפגעו במיליארדים, ותוך פרק זמן יחסית קצר, בסיס ההנחיה של באמת מערכת הביטחון וריכוז הניהול הפרויקט, ניהול התעשיות לפתח מערכות, צמחו להם מערכות כמו קלע דוד וכמו כיפת ברזל, ומהר מאוד הגיעו לבשלות ונפרסו, ותראה איפה אנחנו נמצאים היום. בארבע שעות הראשונות, בשביעי לאוקטובר, שוגרו כמעט מה ששוגר בכל מלחמת לבנון השנייה, למעלה מ-3,000 איומים, ולא קרה כלום דרך אגב. כי כן. כיפת ברזל וקלע דוד היו פרוסים, והרתו את כל האירועים, כל האיומים האלה. אז לסיום, דיברת על פתרונות של פעם עבור טכנולוגיית לואו-טק של פעם, ואני לעיני רוחי, ואני גם שומע אחרים שואלים, לא יודעים את התשובות. מובטח לנו מערכת לייזר מהפכנית דווקא של העתיד,
כפתרון אולי לאותם כלי לואו-טק זולים ואחבייתיים. זה משהו שהוא בקנה מידה של הפעלה במסגרת המלחמה הזאת, או שזה כבר יהיה הפתרון למלחמה הבאה? הלייזר מתחלק לשניים באופן קטגורי רחב. אחד זה לייזר נמוך עוצמה, של הספקים מאוד נמוכים, של נגיד עד 10 קילוואט, וגבוה עוצמה, הספקים של למעלה מ-100 קילוואט. הלייזר הנמוך עוצמה הוא לא מתאים לכל האיומים הקטנים האלה, יותר מתאים לרחפנים ולמערכות כאלה, והוא סיים פיתוח. מגן אור, המערכת היותר גדולה, לא תהיה רלוונטית למלחמה הזאת, בהנחה שהיא לא תימשך למעלה משנה מעכשיו, ואני מניח שהמערכת הזאת תהיה בעוד כשנה מבצעית, לקראת סוף 25, אבל צריך לזכור שהמערכת הזאת היא מוגבלת, כי בסוף לייזר זה קרן אור מרוכזת, זה אומר שבעצם אם יש עננות וערפל ואפק וכולי, עשן, המערכת פחות יעילה, גם אם יש מסה של תקיפה מסיבית, המערכת יודעת ליירט מטרה אחת אחר השנייה, זה לא טילים שאתה יכול לשגר 100 טילים באוויר. כן, צריך לטעון את הדבר הזה כנראה. וכל אחד רץ המטרה שלו. צריך לנזור על כל מטרה כמה שניות טובות כדי להפיל את המטרה, לשרוף אותה, למקד את הקרן ולשרוף אותה, ולכן צריך מספר מערכות כדי לטפל בכמה איומים בו זמנית. המערכת הזאת תהיה מעולה, זו מערכת של הדור הבא, היא תדע לטפל גם בכתבמים האלה, אבל כשאנחנו מדברים על מסה של כתבמים, צריך להסתכל איך פותרים את זה לא רק באמצעים טכנולוגיים מתקדמים, אלא דווקא להסתכל באמת ולחזור קצת אחורה ולהילחם עם אותם, בוא נגיד, עם אותה רמה טכנולוגית של התוקף, כמובן להקדים אותו בשני צעדים, שלושה צעדים קדימה. יפה, אז עודדת אותנו במידה רבה, ונקווה שבאמת כך יהיה, ושבכלל נצליח לשלול מהאויב את חלק גדול באמת מהיכולות שלו, זה יהיה הכי קל. פיני יונגרמן, תודה רבה לך. בשורות טובות וחג שמח. חג שמח. שלום לדניאל שמיל. היי איתן. כתב התחבורה שלנו. אני רוצה לספר לך שהתחלתי בקריירה שלי שם בסוף שנות ה-80 של המאה הקודמת, זה איזשהו רמז לעד כמה אני בומר, רכב מעבודה, רכב חברה, וזה פחות היה משנה אם זה היה רכב ליסינג שאז בדיוק התחיל, או שממש היה לעבודה צי של מכוניות עם קצין רכב וכל הסיפור, היה סמל סטטוס רציני. אחר כך, בשנות ה-90 והתחילת שנות ה-2000, לכולם כבר היה רכב מעבודה, אבל זה הייתה עסקה טובה שאף עובד לא ויתר עליה ואף נלחם בה, היה קבוצה 2 והיה קבוצה 3 והיה כל מיני דברים כאלה ואחרים שסימנו בין עובדים רגילים, סמנכלים, מנכלים, היה פה קוד תרבותי שלם סביב הנושא של מכונית החברה. והנה עברו כמה טיפות מים מתחת לירקון ופתאום כל העניין הזה של רכב חברה וכל העניין הזה של ליסינג הולך ונעלם. איך זה יכול להיות? כן, למעשה הוא די קפה על שמריו, כן, בשנים האחרונות, מדברים על זה שכל המכוניות, רכבי החברה בישראל, זה בין 250 ל-300 אלף, זה מספר שלא השתנה ב-20 שנה האחרונות, למרות שהאוכלוסייה גדלה מאוד, מספר העובדים גדל מאוד. פעם זה היה חצי מהרכבים החדשים שעולים לכביש. נכון, וזה גם עוד משהו מעניין, באמת שהכמות הרכישות של חברות הליסינג מאוד קטנה. אם פעם באמת זה היה 60%, היום אנחנו סביב 40%, וזה לא מכוניות שבהכרח מגיעות לליסינג, כלומר, הן לא מגיעות לעובדים, הן מגיעות לכל מיני תוכניות של ליסינג פרטי ומימון, וחלק נמכרות במה שנקרא יד שנייה 0 קילומטר, כלומר, ההשפעה הזו שצייה הרכב על השוק, היא הרבה הרבה יותר קטנה. למה זה קרה? תראה, בסוף הסיבה, כמו המיסים בארץ כל כך, בטח בתחום הרכב כל כך כבדים, שכל שינוי במס משנה לגמרי את התמונה. רואים את זה עכשיו במיסוי על מכוניות חשמליות, אם הוא יעלה בשנה הבאה, הוא בוודאי יעלה, השאלה היא רק בכמה, זה ישנה את שוק הרכב, וזה גם מה שקרה בעצם בשוק הליסינג. היה המס על מכונית מהעבודה, היה נקרא שווי שימוש, איזה מין
תוספת וירטואלית, כן, למס הכנסה, את המשכורות שלך היא כביכול גדולה יותר, והתוספת מגלמת את הערך של המכונית שקיבלת. ובאיזשהו שלב, באמת עד 2010, היה הרבה יותר כדאי לקבל רכב מהעבודה, מאשר לקבל, להוציא מהשכר שלך על מכונית פרטית, ולשלם על כל הדברים שהיא דורשת. וגם ברשות המיסים הבינו שיש פה איזה, יש כאן סיפור, ולאט לאט התחילו להעלות את המס, בהתחלה העלו אותו, ואז גם שינו את הדרך שבה הוא מחושב לשווי שימוש רציף, כלומר זה איזשהו שיעור ממחיר המכונית, וכבר לא צמוד לקבוצה 2 או 3 כמו שאתה זוכר, וזה פשוט הלך, ונהיה לא כדאי לעובדים רבים. כן, תשמע, היה תקופה, אני חייב פה להיות קצת, להמשיך עם הזיכרונות שלי, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הייתה תקופה שאם אתה היית מקבל מהעבודה, או אם אתה עצמאי, היית רוכש ג'יפ, ולאו דווקא איזה ג'יפ כן, רבי כן, באופן כן. מיוחד, אז הוא נחשב מסעית, זאת אומרת, הוא היה נחשב רכב עבודה, כן. היית מקבל פטור מלא ממעם, קרה מלא במס הכנסה על ההוצאות של הדבר הזה, וגם זה היה דיזל, אז כאילו הדיזל היה, אני יודע, השליש או רבע מהמחיר של בנזין. זה הייתה בוננזה לא נורמלית. בעצם ההיסטוריה חוזרת, כי לאחרונה חשפנו בדמרקר סיפור דומה, שהמר חשמלי, שזה רכב שטח עצום, כבד מאוד, ובאמת לא מסחרי בשום דרך, אז היו הרבה אנשים שהביאו אותו לארץ וביקשו הכרה בהוצאות מע"מ. כאילו מדובר ברכב מסחרי, כי המשקל שלו באמת, הוא שוקל למעלה מ4.5 טון, הופך אותו לדומה למסעית. אז מה אנשים עושים היום? הם פשוט קונים רכב באופן פרטי? כל אחד בהתאם ל... אני חושב שפשוט המגוון הרבה יותר גדול, וכל אחד מוצא את מה שמתאים לו. כולם בכל מקרה משלמים הרבה, צריך להגיד את זה, כי באמת בישראל הוצאות הרכב הן גבוהות מאוד, אבל יש כל מיני דברים. אם אתה נוסע מעט, אז אתה יכול להעדיף תחבורה ציבורית ולנסוע במכונית משומשת, שכמובן ההוצאות עולה הרבה יותר קטנות, אפשר לקנות מכונית חדשה בכל מיני סוגים של הלוואות, ויש גם מה שקרה ליסינג פרטי, שזה לא כדאי כלכלית, אבל זה מאוד נוח, אתה מקבל מכונית עם חבילת טיפולים ועם כל מיני דברים שכלולים שם. היתרון הכי גדול של... אנשים התרגלו לנהג של... שירות הליסינג שמגיע לך להעביר טסט, ואם צריך לתקן משהו, ומיד רכב חלופי, זאת אומרת, יש פה גם איזשהו פינוק מסוים בחלופה נכון, הזאת. נכון, נכון. אם כי בקצת עבודה אפשר למצוא תחליף כמעט להכל. למשל, יש כן הרבה מאוד, לא הרבה, אבל יש חברות ומוסכים שמציעים באמת שירות של שינוע ועברת טסט, שאתה באמת לוקחים את המכונית שלך מדלת הבית, ועוד ועוד, אז אפשר למצוא... חלופות, אבל כן, זה לא דומה לתחושה הזאת שיש חברה, יש טלפון אחד שבו דואגים לך לכל הדברים. בסופו של דבר, אתה יודע, אני אולי אומר שטות, אבל נראה לי שזה גם התבגרות של הכלכלה הישראלית, ושלפחות עד השנה הפכה לנורמלית, ורכב זה בסך הכל עוד כלי, הוא יקר, אבל זה בסך הכל עוד דבר מה שיש למשפחה. ולא איזשהו משהו מיוחד, כי פעם רכב היה איזשהו דבר שאם היה לך, אז כל החברים שלך היו רוצים שתתן להם את זה, ואם זה היה רכב חברה, אז מיד היו יוצאים איתו לטיולים בסיני על שבילים מפוקפקים, וטוב עשית באתר שצירפת את השיר של ארץ נהדרת על... רכב חברה, אחד מהאיקונים שהיה, שמסמל את התקופה, והיום, כן רכב חברה, לא רכב חברה, לא... פחות מעניין. זה כבר לא עובד כמו פעם, שהאווירות של הרכב לא הייתה פונקציה של הגובה שלו, הצמיגים, או הארבע, אתה יודע, של הילוכי הכוח, אלא יותר עניין של הבעלות. דמי לי, איתן, שהסמל סטטוס כאן זה בעצם השימוש שלו הגבלה, ואנחנו עדיין רואים את זה נניח בסיבוס, ובכל אותם כרטיסים שמקבלים עובדים, יכול להיות שכלכלי יותר לקבל כסף לשכר, אתה לא חבל שההטבה תהיה כסף בכרטיס, אבל שצבוע רק ל... אבל התחושה הזאת שאתה יכול להזמין וללכת ולקנות ולאכול במסעדות כמעט כל יום, ולא להחליט לבד מה הדברים שאתה יכול לעשות טוב עם הכסף שלך, זה סמל סטטוס עדיין, וגם המכונית הזאת שהייתה איזה מזדה 3 אפורה, אבל אף אחד לא הגביל אותך בקילומטרים, אז באמת היית נוסע...
לאן שצריך, אוסף את מי שצריך, וכך באמת מכוניות ליסינג הגיעו לנסועה כפולה מזאת שמכונית בבעלות פרטית. זהו, זה מה שהוכיח את העניין, שכל המשפחה הייתה משתמשת במכונית הליסינג, והמכונית השנייה בקושי נוגעים בה. דניאל שמיל, תודה רבה על השיעור היסטוריה הזה. תודה לך, איתן. אז זהו, עד כאן המהדורה להיום. אני רוצה להודות למאיה בן ניסן, שעורכת אותנו, אברי רודנטווי, שמקליט. אנחנו לא נהיה מחר ערב החג. נחזור ביום ראשון כרגיל. להתראות.